בואו נהיה תמונת היום שלנו, אנחנו נעודד אותו את אינגריד למשך התוכנית. האם אנחנו הולכים לבחירות? כמו שאתם רואים בתמונה, השחקנים העיקריים במרכז, יש שיכנו אותו ראש ממשלה ויש שיכנו אותו כשר. משמאלו, אביגדור ליברמן המכונה שר הביטחון, ומימינו, הרב מגור, המכונה הרב מגור. ויש פה בעיה מסוימת, שכל הדברים האלה מתכנסים, החרדים דחו את המתווה הגיוס, למרות שאני שומע עכשיו באוזן, שיש אולי התכנות למנוע את הבחירות. אשאל אותך את זה כך, בכל זאת, במאי סרטים שוודי, הרבה שנים, בחירות? לדעתי, כן. לדעתי, בסופו של דבר זה מה שצריך לקרות. אני לא יודע מה תהיה העילה או הסיבה, אבל להערכתי השחקנים מבינים שהולכים לבחירות. אני חושב שלעם נמאס מהמצב הקיים להרבה אנשים, ולהערכתי... זה בחירות אמון בנתניהו. לתמוך בו או לא... הבחירות יהיו כמו כל מה שהיה פה ב-20 שנה האחרונות, כן נתניהו או לא, ולכן השחקנים האחרים בלחץ, כי הם לא רלוונטיים לבחירות. א', זה נראה שאנחנו הולכים לבחירות. צריך לזכור שגם אם תהיה הפתעה ונקום בבוקר עם איזשהו הסכם, הבחירות כבר פה, וקיבלנו הצצה, פרומו לבחירות. הבחירות האלה יהיו, האם אתם בעד נתניהו, או האם אתם נגד נתניהו. כמו שאמר שימון, זה כבר 20 שנה כאן. ויש שתי דמויות שלא נמצאות בתמונה, והן דמויות חשובות, נפתלי בנט ואילת שקד, שמוצאות את עצמן בעד נתניהו, ולכן חסרות אג'נדה לבחירות, ויכול להיות שזה היה, אם לא הולכים לבחירות, זה היה השעון המעורר של הבית היהודי. עכשיו אתה כמו מבקר סרטים ספרדי על סרטים שוודים, אבל אצלכם, במחנה, זה כאילו כביכול, אם יש הזדמנות להיכנס בנתניהו ברב רבו, כמו שאומרים, הנה, ונתניהו עם חקירות וכו', ואין אף שם, אף אחד לא באמת נוגס בו, לא מתקרב. זהו, כן. זה נכון. לא, אבל עדיין, צריך את הבחירות, כאילו, אופוזיציה תמיד צריכה בחירות, נכון? אם יש לך צ'אנס לבחירות, אתה צריך לרדת על הבחירות האלה. גם אם אין מנהיג... אבל האופוזיציה הזאת לא כל כך רוצה בחירות. אני יכול לתת לך תסריט. כן, תן לי תסריט. אני יכול לתת לך תסריט. קודם כל, להערכתי, אני מעריך, יאיר לפיד הוא המועמד של מחנה הגוש משמאל לנתניהו. חוץ מזה, יש לך את מפלגות המרכז, גם כחלון. אז השמאל זה יאיר? זהו? אני היום לא רואה את מפלגת העבודה מצליחה לזנב בו. בסוף תמיד, כמו שבימין יש מנהיג אחד, גם בצד השמאלי של המפה יש מנהיג אחד שמנסה לקחת את הקופה. זה בחירות על נתניהו, זה כבר לא ימין שמאל, זה נתניהו או משהו אחר. אז לפיד נגד נתניהו? אני מאוד מתלבטת. האם לשנוא את החרדים עם החוק לימוד תורה הזה? האם לשנוא את החילונים ואת בג"ץ שחושבים שהם יכולים לגייס חרדים בכפייה לפי חוק? ואני הולכת לדבר, לבייס שלי, וזה לשנוא תקשורת של בחירות. בין יתר, בגלל טיעונים כאלה, אנשים שאין להם מושג על כלום, שזה כמובן כולל את כל האנשים פה בשולחן, מנסים... חוץ ממך. כן, שימון, בעיקר כשמסתכלת עליך, אני בטוחה גם... לא, אתה לא יכול לדעת. ותקשרת בחירות גם אגב, היא שעתם של הנוקדנים הקטנונים ופרשני הכדורגל מהטריבונה. אז תסביר לי מה יעשה בנט בבחירות האלה. הנה, בנט הוא מה, הוא ילך נגד נתניהו, הוא הימין המטאור המוסרי. אני אגיד לך מה, כסופרת, כסופרת ואשת רוח דגולה. אם היא צריכה לכתוב לו את הסיפור, סינופסיס. היחידים, אני מחלקת את הסיפור למסכנים ולא מסכנים. שמעתי גם את בנט וגם את שקד, הם נשמעו לי נורא מסכנים. קצת צצי גם ליברמן גם נשמע לי מסכן שמנסה לעשות את זה שהוא לא מסכן. היחידים שלא מסכנים פה זה נתניהו והדמור מגור, כי גם ליצמן נשמע מסכן אגב. אתה מבין את הסיפור? לא. נתניהו שרוצים אותו במשך שנתיים, וכל שבוע פרשייה חדשה, הוא האדם שמרגיש הכי בטוח ללכת לבחירות, יש לו ידי מדינה, שחיתויות, הוא אדם נורא והיום. וכל הפוליטיקאים הנקיים מסביבו פוחדים. איך אתה מסביר את זה, ארז? תסביר לי, אתם שלושה, ארבעה חודשים אוכלים את הראש, רגע, אוכלים את הראש לכל השותפות בקואליציה, לצאת, כאילו לקרוא לבחירות, אז הנה, קוראים לבחירות. אני גם קורא לבחירות, בוא נקרא לבחירות. רגע, כל הבחירות. אתם מגמגמים לבחירות. אחד, אני מבקש, אומנם הדיון הזה נורא סוער. אחד ובאי רואה. אבי גבאי הוא האדם שהכי פוחד מבחירות, כי הסקרים הכי מפחידים אותו, וזה לא רק הסקרים, יש בכלל קונסטלציה פוליטית מסוכנת למפלגת העבודה. יכול להיות שזה יהיה אחד הסיפורים הגדולים. אתה בטוח שהוא ירוץ בראשות מפלגת העבודה? אני לא יודע. דרך אגב, אני לא יודע גם אם הוא מתאבד שי, ואם הוא כשלעצמו לא לחפש את עצמו דרך מילים. שכחת את הבית היהודי שמפחדים גם. אבל כנראה צודקת, אנחנו לא יודעים. אני לא חושב שהוא בעצמו יודע. אבל הוא עמד היום לבחינה, ושאלו אותו, האם תיתן יד,
יחד עם בנט לתחיית הבחירות, והוא אמר לא, אנחנו לא... אבל חברים במפלגה שלו כבר אמרו כן. יריב, את זה הוא אומר היום, אתה יודע, תקשור... לא, התבטאויות של בחירות הן תמיד מה שאמרתי היום, זה לא בהכרח מה שאני אגיד היום בעוד רבע שעה. בניגוד לתקופה שהיא לא בבחירות, דרך אגב. זה לא יריב, אבל לא ענית, אבל לא עניתם. אני מסכים איתך. לא ענית, איך אתה מסביר את זה שאחרי שנתיים מה שעושים לנתניהו, גבאי נאלץ. בואו אני אגיד לך. א', אני מסכים איתך שזה באמת פלא, ואתם יכולים להיות גאים בעצמכם, אנשי הימין תומכי נתניהו, שקבוצה כל כך גדולה בציבור תומכת בו, ועדיין 30 מנדטים זה לא 120 מנדטים, ואנחנו נמצאים בסיטואציה שככה מתחיל, זה עדיין סקרים. ואנחנו לא יודעים איך הבחירות האלה יסתיימו. אני אגב, גם אני... שיש כאן בהחלט תופעה די מדהימה, אני לא בטוח שהיא תחזיק מעמד לאורך זמן. בכם אני אמר על בחירות, הוא תמיד אמר לי, הוא היה רוצה שננוע... כל הזמן בחירות. מה היה בחירות תמידי? מה שהיה פה ממילא? כאילו, מה היה פה מ-2015? אנחנו לא בבחירות? ובאמת, V15, ניצח את הבחירות. תמיד המדינה יפה בבחירות, העם יפה, כולם רצו. אני רק לא ידעתי שגם המשטרה רצה לבחירות. אני אגיד לכם, הבעיה היחידה שלי, שלתחושתי הבחירות האלה יהיו מהבחירות, כמו נגיד, רוויות האסיס. מאז 81 לא היו לנו בחירות, כאילו לא... לימות אתה מדבר? לא, לימות, לא נעים. התינוק זה תמיד ככה, אתה שכחת, הבחירות הן נורא מלוכלכות.